פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו, תבורכו מפי עליון עד בלי די. אנחנו בעזרת השם יתברך, נקרא בשבת הקרובה פרשת משפטים, ואנחנו נרצה לדבר בהמשך השיעור על שאלה שאני שאלתי השבוע כמה וכמה פעמים, לגבי התפילה שעשינו למנוע את המגפה מסין. אמרו לי, כבוד הרב, מה זה מעניין אותנו? למה זה חשוב? למה להתעסק עם זה? אז אני רוצה בהמשך השיעור לדבר על על המקור ההלכתי לנושא הזה, נראה את המקור הזה, אבל לפני כן נתחיל במה שכתוב בפרשה, התורה מצווה על הכניסה לארץ ישראל. כי ילך מלאכי לפניך והביאך אל האמורי והחיטי והפריזי והכנעני והחיבי והיבוסי והכחתי. והתורה אומרת לא תשתחווה לאלוהם ולא תעבדם ולא תעשה כמעשם כי הרס תהרסם ושבר תשבר מצבותיהם. ובהמשך לא תכרות להם ולאלוהם ברית, לא ישבו בארצך וכו'. זאת אומרת התורה מאוד מזהירה אותנו משבעה אומות, ואומרת לנו לא לכרות איתם ברית, כי אם אתה קוראת איתם ברית, אז אתה קוראת ברית את אלוהיהם. לא ישבו בארצך, פן יחתיאו אותך לי, כי תעבוד את אלוהיהם, כי יהיה לך למוקש. התורה מאוד מזהירה אותנו משבעה עממים. והשאלה, האם זה נכון לגבי כולם? הרי אנחנו בדרך כלל נפגשים ממי שמסביבנו. ומסתבר שזה לא כך. זאת אומרת, יש הבדל בין אלה שנמצאים שאויבים לנו, שכמו שהתורה אומרת, ואייבתי את אויביך וצרתי את צורריך, שכלפיהם יש דין מיוחד, אתה לא צריך לרחם על אויביך. כן? לבין שאר האומות שהם לא אויבים, שעליהם להפך אנחנו כן צריכים להתפלל עליהם וכן צריכים להתאמץ בשבילהם. וכך אומרת הגמרא, גמרא מפורסמת, כולם מכירים, מסכת סוכה. אמר רבי אלעזר, אנה 70 פרים, אותם 70 פרים שמקריבים בסוכות, כנגד מי? כנגד 70 אומות. בגמרא שמה, הגמרא מסבירה, אמר רבי יוחנן, אוי להם לנוכרים שאיבדו ואין יודעים מה שאבדו, מה שאיבדו. הוא מתכוון על בית המקדש. הם לא מבינים איזה אסון זה בשבילהם, בשביל אומות העולם. למה? בזמן שבית המקדש קיים, מזבח מחפר עליהם. אותם 70 פרים שמקריבים, ובכלל, כל קורבן וקורבן שמקריבים בבית המקדש, הוא גם בשבילהם, כן? וזה מתפלל עליהם גם מצד אחד כתוב באלקוט שימוני שישבו בשלווה, במדרש אבא כתוב שלא יובדו, שלא יחלו מן העולם, והם היו צריכים לאהוב אותנו, כי עם ישראל הוא זה שמשפיע עליהם שפע של ברכה, והם שונאים אותם, שנאמר תחת אהבתי הסתנוני. במקום שהם יבינו את זה, אז במקום שהם הבינו את הערך של בית המקדש והיו צריכים להציב שמירה מסביבו, מכיוון שהוא משפיע עליהם ברכה גדולה, במקום זה הם החריבו אותו. על זה הוא אומר תחת אהבתי הסתנוני. ובאמת, העניין של בית המקדש להשפיע ברכה לכל העולם, הוא כי זה התפקיד של עם ישראל. התפקיד של עם ישראל הוא כל כך יסודי, שהוא נאמר לאברהם אבינו כבר בתחילת דרכו. נאמר לאברהם בתחילת דרכו, ונברחו בך כל משפחות האדמה. במשפט הראשון של אלוקים אומר לאברהם, ואשך לגוי גדול, בשביל מה? כדי שיתברכו בך כל משפחות האדמה. אחר כך בברית המילה, כשהוא קוראת אותו ברית, אז זה לא רק משפט שהוא אומר לו, הוא אומר לו, אני הנה בריתי איתך, והיית לאב המון גויים. ואחר כך, פעם שלישית,
בעקדה, הקדוש ברוך הוא חוזר ואומר לאברהם אבינו, כי ברך אברכך וארבע הרבה את זרעך ככוכבי השמיים, ככל אשר על שפת הים. מצד אחד, וירש זרעך את שאר אויביו, אלא שאויבים, אז אתה תכבוש אותם. מצד שני, והתברכו בזרעך כל גויי הארץ, עקב אשר שמעת בקולי. זאת אומרת, יש פה בידול בין אויביו, שעליהם נאמר וירש זרעך את שאר אויביו, לבין שאר גויי הארץ, שזה הרוב רובה דה אלמה, שעליו נאמר והתברכו בזרעך כל גויי הארץ. בפועל, אברהם אבינו מתפלל, לא רק על, אנחנו כולנו מכירים, על סדום ועמורה, אלא על אבימלך, אבימלך שהוא לוקח את שרה, אומר הקדוש ברוך הוא לאבימלך, ואתה אשב אשת האיש כי נביאו, והתפלל בעדך וחיה, ואם אינך משיב, דע כי מות תמות אתה וכל אשר לך. אלוקים אפילו מוסיף איום לאבימלך, כי כנראה שהוא היה צריך איזשהו שוט. הוא אומר לו, מצד אחד אם אתה מחזיר, אז הוא יתפלל בעדך, ותחיה. ואם לא מחזיר, מות תמות אתה וכל אשר לך. אבימלך נבהל, מחזיר, והתפלל אברהם אל האלוהים, וירפא אלוהים את אבימלך ואת אשתו ועמותיו וילדו. זאת אומרת, הציווי של אברהם ונברכו בך כל משפחות האדמה, הוא קורה גם בפועל, אפילו שמדובר באבימלך, שהוא לא למדבב צדיקים, רחוק מאוד. והגמרא אומרת דבר יותר מבהיל מזה. אברהם מתפלל על אבימלך, ועל אשתו ועל עמותיו וילדו. אמר לרבה, לרבה בר מרי, מינה המילתא דאמרו רבנן, כל המבקש רחמים על חברו והוא צריך אותו דבר, הוא נענה תחילה. מניין המקור לדברי חכמים אלו? אמר לו דכתיב, והשם שב את שבות איוב בהתפללו בעד רעהו. זה המקור שמביא לו רבה בר מרי. אמר לרבה, את אמרת מעתם, המקור שלך ממה שכתוב פסוק באיוב, ויש לי מקור יותר טוב, מהתורה בעצמה, שכתוב, והתפלל אברהם על האלוהים, והרפא אלוהים את אבימלך ואת אשתו ואת עמותיו וילדו, ומיד פסוק אחר כך כתוב, והשם פקד את שרה כאשר אמר. זאת אומרת, ההבטחה שהייתה לאברהם אבינו מהקדוש ברוך הוא, כן? כבר בברית המילה. וההבטחה שהייתה לו כשבאו שלושת המלאכים לבית שלו לבשר לו שכעת חייב לשרה בן. כל ההבטחות האלה היו תלויות ועומדות עד הרגע שאברהם התפלל על אבימלך. תגיד, יצחק תלוי באבימלך? לדעת יצחק תלויה בכך שאברהם התפלל על אבימלך? בשביל מה? מה, וכי אם לא היה מתפלל עליו, לא היה נולד יצחק? זה פלא. מה לנו, לא מגיע לו. אם היה תלוי בי, הייתי אומר שישארו כך. שישארו, אם אתה מתנהג כמו שאתה מתנהג, מי צריך אותך בעולם? אבל הקדוש ברוך הוא אומר לו לאבימלך, דע לך, הוא התפלל בעדך ולחיה, והוא מתפלל בעדו ומציל אותו. כי זה התפקיד של עם ישראל. הרי מה זה יצחק? יצחק זה תחילת קיום ההבטחה של הקדוש ברוך הוא לאברהם. והתברכו בזרעך כל גויי הארץ. זה הקיום. אומר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, ברגע שאתה תתחיל להשפיע ברכה בעולם, ממש, לא רק בזה שאתה הולך וקורא בשם השם, אלא שאתה באופן מעשי משפיע ברכה, כשאתה משפיע ברכה, מושפעת לך ברכה.
כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. יש פה איזשהו סוד גדול. אם אתה מצליח לעורר בליבך הרחמים, גם על אבי מלך, שהוא לא למדבר צדיקים, אבל הוא ריח אותך. דאג לך קצת, נכון? כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. בשעה שאברהם פתח את הברז הזה כלפי אבי מלך, באותה שעה נפתח הברז מבחינתו. אותו דבר, מה שנאמר לאברהם, נאמר גם כן ליצחק. השם מבטיח ליצחק ואומר לו, והקימותי את השבועה שנשבעתי לאברהם אביך, והוא אומר לו מה? והרביתי את זרעך ככוכבי השמיים, ונתתי לזרעך את כל הארצות האל, ומהי השבועה שנשבעתי לאברהם אביך, והתברכו בזרעך כל גוי הארץ. גם אצל יצחק זה פועל. יצחק שוב, יש לו, הוא זורע, מוצא מאה שערים, והקנו אותו פלישתים, סותמים את הבארות, שוב, לא למדבר צדיקים בכלל, ממש לא. ומגרשים אותו, לך מאימנו, כי עצמת ממנו מאוד, הם ממש לא אוהבים אותו. ויצחק הולך וחופר בארות, ומסתמים אותם ורחובות וכל ה... בסוף, אבי מלך, מלך גרר, מגיע אליו, ויאמר אליהם יצחק, מדוע באתם אליי ואתם סנתם אותי ושלחו לי מאתכם? אומרים לו, מחילה יצחק, ראו ראינו, כי היה השם עמך. אנחנו רואים שהברכה היא אצלך, וברגע שהלכת מאיתנו, כל הברכה הלכה. שוב, מתגלה ביצחק הכלל הזה, שהתברכו בזרחה כל גוי הארץ. ומי? אבי מלך. כן? אותו דבר קורה גם ליעקב. אותו דבר בדיוק. כשיעקב חולם סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, באותו מעמד, מה שהשם מבטיח לאברהם, שלוש פעמים, מה שהשם מבטיח ליצחק, הוא גם אומר לו, ליעקב, ונברחו בך כל משפחות האדמה ובזרעך. בך ובצאצאים שלך התברכו כל משפחות האדמה. בפועל איך זה קורה? בפועל, כשהוא מגיע ללבן, שוב לא לומד ו' צדיקים, אומר לו לבן, אם נא מצאתי חן בעיניך, ניחשתי, ויברכני השם בגלליך. שוב, עצם המציאות שלו גורמת ברכה. אבל לא רק זה. שרו של עשיו שנאבק איתו, בנחל יבוק. מה אומר לו בסוף? ברכני כי עלה השחר. מה, אתה מלאך? אתה מבקש ברכה מבן אדם, נאבקת איתו הרגע. אבל זה ממש כמו לבן. לבן רודף אחרי יעקב, אבל הוא יודע שהוא הברכה. הוא רודף אחריו, והוא יודע שהוא זה שהוא שפע הברכה לעולם. כן? מכיוון שהכוח הברכה של יעקב הוא כל כך חזק, כשפעם אחת הוא אומר, אם אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה, אבי כשגגה שיוצאת מלפני השליט, וברגע שהוא אמר את המשפט הזה, אז חלילה, זה מה שגרם את מיטתה של רחל אמנו. אבל זה לא היה המקום היחידי שבו יעקב משפיע ברכה. כתוב שיעקב מגיע לפרעה ויברך יעקב את פרעה ויצא מלפני השם, מלפני פרעה. מה ברכה? ברכו אומר רש"י שיעלה הנילוס לרגליו. למה? לפי שאין מצרים שאותם מגשמים אל הנילוס, עולה ומשקה. ומברכתו של יעקב ואילך היה פרעה בא אל הנילוס והוא עולה לקראתו ומשקה את הארץ. אחר כך הוא התבלבל ואמר אני אלוקים. אבל את הברכה, שוב, יעקב, נברכו בך כל משפחות האדמה ובזרעך. ולא רק זה, חכמנו במדרש, בראשית רבה אמר רבי יוסי בר חנינא, יוסף אומר שבע שני רעב ושבע שני שבה, בפועל היו שבע שנות שבה היו, אבל היו רק שני רעב.
כיוון שירד יעקב למצרים קלה רעב. ומתי חזר? ומיחזקאל עוד הכתיב את עתידי את מצרים משממה, נגיע לזה בהמשך. זאת אומרת, שוב, יעקב הוא משפיע ברכה. למי? ללבן, לשרו של עשיו, לפרעה מלך מצרים. כי זה התפקיד של עם ישראל. זה התפקיד של עם ישראל, להשפיע ברכה. זה ממשיך גם אצל יוסף. שוב, יוסף יורד למצרים, נמכר לעבד לפוטיפר, ויהי השם את יוסף, ויהי איש מצליח, ויהי בית אדוניו המצרי, בירא אדוניו, כי השם איתו, וכל אשר הוא עושה, השם מצליח. ומאז הפקיד אותו בביתו, ועל כל אשר יש לו, ויברך השם את בית המצרי בגלל יוסף, ויהי ברכת השם בכל אשר יש לו בבית ובשדה. זאת אומרת, זה ממשיך, אצל אברהם, אצל יצחק, אצל יעקב, אצל יוסף, בזכותו מתברך בהתחלה בית פוטיפר, כשקולט את הרעיון הזה פרעה, הוא אומר, אני צריך את יוסף, שישפיע ברכה לכל מצרים, ובאמת דרכו לכל העולם. הסיפורים האלה שאנחנו לומדים אותם על מעשה אבות, זה לא מעשה אבות בלבד, זה מעשה אבות סימן לבנים. זאת אומרת, יש בכל יהודי כוח ברכה עצום. כוח ברכה עצום. הוא לא יודע את זה. כי מה עושים האחים? יש לכם כזה כוח ברכה ביד, מה אתם עושים? מוכרים את יוסף. יש לכם כזה כוח ברכה ביד. כוח ברכה שמסוגל להרבות את צונו של לבן, מסוגל להרבות את שרו של עשיו, מסוגל להשפיע שפע לכל המצרים, ואתם בצרות עין הולכים ומוכרים את האח שלכם, את כוח הברכה הזה, וגורמים אחר כך כזה צער ועוגמת נפש ליעקב, שכשהוא בצער לא יכולה להימשך ממנו ברכה. וזה כי אנחנו לא מכירים את כוח הברכה שיש לנו. אז אני מקווה שבעקבות השיעור הזה, כל אחד מאיתנו יבין את כוח הברכה שיש לו ביד, את כוח התפילה שיש לו, שיברך כל היום, שאף פעם לא יוצא מהפה שלו מילה אחרת, רק ברכה. הרב אליהו פעם סיפר, עליו השלום, הרב אבא סיפר, שפעם אחת הגיעו אליו ואמרו לו, הרב, תקלל את ג'מאל עבדול נאצר. אז היה שהוא בא ורצה לעשות צרות לעם ישראל. והרב היה קשה לו עם זה. אמר, מקובלנו מהבבא סאלי, שאנחנו רק מברכים. לא מקללים. רק מברכים. אמרו לו, אבל ג'מאל עבדול נאצר, מה, תברך אותו? הוא אויב לעם ישראל. אמרו לו, אני אברך אותו, שיזכה לראות את תקומת עם ישראל. שיזכה לראות מי בית המקדש. לברך אותו את הברכה הזאת, יכול להיות שלא רוצה את הברכה. אבל זה לברך אותו. זו הדרך. זו הדרך. אני זוכר כמה וכמה סיפורים שהיו עם אבא עליו השלום, שבאו אליו כל מיני נוכרים. פעם זה היה שגריר מצרים, באחת מדינות דרום אמריקה. שהוא בא לבקש מהרב ברכה, אמר לו, הרב, אין לו ילדים. רוצה ברכה. והרב אמר לו, מה התפקיד שלך? אמר לו, שגריר של מצרים באיזה מדינה. אמר לו, הרב, אתה מתחייב לעשות למען עם ישראל, אני אברך אותך. אמר לו, הרב, מה שאני יכול, אני אעשה למען עם ישראל. אמר, אני אברך אותך, שנה הבאה יהיה לך בן. ובאמת, סיפר לי הרב זעפרני, שהשם ישלח לו רפואה שלמה, סיפר לי ששנה אחרי זה התקשר מי שהיה שגריר מצרים בישראל, ובישר אומר, נולד לו בן. ככה. סיפור אחד, יש כמה סיפורים של הברכות של הרב, ובאמת, זה תפקידנו. תפקידו של עם ישראל הוא להשפיע ברכה. וגם כשעם ישראל לפעמים מכה את אויביו, גם אז הוא עושה את זה במידה. אחת הדוגמאות המפורסמות.
שאני זוכר הרבה פעמים הייתי קורא את זה ומנסה להבין איך זה בדיוק קרה. כתוב שמשה רבנו בא לפרעה ומזהיר אותו. ומזהיר אותו אחר כך על דבר הצפרדעים. ופרעה מתעקש. ובא מכאן הצפרדעים, ובא פרעה קורא למשה, SOS, מזעיק אותו. מכה שנייה, הם עוד לא מכירים את המשחק הזה. אומר לו, עתירו אל השם ויסר הצפרדעים ממני ומעמי, ושלחה את העם ויסביחו להשם. אומר לו, למתי העתיר לך? שואל משה רבנו, מתי אתה רוצה? אומר לו, למחר. אבא עליו שלום היה אומר, רשע, מה למחר? תגיד עכשיו, מה למחר? אם זה כל כך קשה לך, תגיד עכשיו. אומר פרעה עכשיו, אולי משה יודע בהצטגננות שלו שזה יהיה עכשיו. אז הוא בא אליי, אומר לי, מתי, למתי אעתיר לך? כאילו זה תלוי בו. זה לא תלוי בו, זה הרי כוכבי השמיים. אומר לו, למחר. אומר לו, למחר? בדיוק, בדיוק שאתה רוצה זה יהיה. וכך אבא, כן, משה מתפלל, ויצעק משה אל השם על דבר הצפרדעים ששון לפרעה, וזה קורה. שאלתי את עצמי, למה משה צועק אל השם? לצעוק על השם? אני הייתי צועק על דברים אחרים. לצעוק על השם כדי שלא תהיה מכת צפרדעים למצרים? הייתי מתפלל בחצי פה. לצעוק על השם? התפלל. לצעוק על השם? לצעוק. לצעוק זה לצעוק. משה צועק על השם, ויצעק משה אל השם על דבר הצפרדעים. כי משה רבנו אומר, כמו שהרב עליו שלו, התפקיד שלו זה לא להכות. אני הבן לאברהם, יצחק ויעקב, התפקיד שלי זה לברך. ככה עשו אברהם, ככה עשה יצחק, עשה יעקב, אני תפקידי להכות. אין ברירה, פרעה רשע, אויב, ניתן לו מכה, אבל עכשיו הוא חוזר בתשובה. ואני מביא לו את המכה. אז אני צועק אל השם, ריבונו שלום, זה... אין צורך כבר, פרעה חזר בתשובה. הסתבר שלא כל כך חזר בתשובה. אבל לכן הוא צועק על השם. כי גם כשיש עונש, הוא צריך להיות לצורך העניין, להוציא את ישראל ממצרים. לא שום דבר אחר. בשביל מה סתם להכות אותו? זה קורה גם במכת ערוב. שכשפרעה אומר, אנוכי אשלח אתכם וזבחתם להשם אלוקיכם במדבר, העתירו בעדי, ויצא משה מעם פרעה ויעתר אל השם. ויעש השם כדבר משה. ויסר הערוב מפרעה ומעבדיו ומעמו לא נשאר אחד. שוב, פרעה לא מקיים את ההבטחה שלו. אבל כשמשה מתפלל, הוא מתפלל. מה זה ויעתר? חכמנו אומרים, למה נקראת התפילה? נקראת עתירה. זה כמו מה האתר הזה מהפך את התבואה. כך התפילה הופכת את מידת הדין למידת הרחמים. זאת אומרת, זו תפילה כזאת שמסוגלת להפוך את הדין לרחמים. כוח מיוחד של תפילה. בשביל מי? של פרעה? כן. זה לא פותר. ברגע שם פרעה לא ממשיך בדרכו, אז משה ממשיך. דבר, שכין, ברד, הרבה, עד שהוא אומר לו, לא תישאר פרסה. לא תישאר פרסה. כלום. שום דבר. זה לא שהוא מוותר לו. אפילו לא על פרסה אחת, אפילו לא על כבשה אחת. כלום. אבל לא ממקום של שנאה. ממקום של לתקן. צריכים להוציא את ישראל ממצרים. להוציא את ישראל ממצרים. את הדבר הזה אנחנו מכניסים את תפילה. אני זוכר שהרב עליו השלום היה מדגיש את זה. תשים לב התפילה, הוא אומר, במיוחד בברך עלינו, אנחנו אומרים, ותן טל ומטר לברכה על כל פני האדמה, ורבה פני תבל, וסבא את העולם כולו מטווח. אנחנו מתפעלים שהקדוש ברוך הוא ישפיע שפע ברכה, המשך למה שלמדנו עכשיו. וגם, אנחנו אומרים, מלא ידינו מברכותיך ומאו שמותנות ידיך, ושומרה ויציל השנה הזו מכל דבר רע, מכל מיני משחית ומכל מיני פורענות. כל פעם שאני אומר את זה, אני חושב על כל הדברים האלה שעכשיו יש בעולם. ריבונו של עולם,
שומרה והציל השנה הזו מכל דבר רע, מכל מיני משחית, מכל מיני פורענות, כדי שלא יהיה פורענות. עכשיו, אני אומר לכם, אחי וראי, אספר לכם, שיתף אתכם, אנחנו עשינו אתמול תפילה בכותל, שהקדוש ברוך הוא יציל את העולם מהפורענות הזאת, של הקורונה. ואנחנו לא עלינו בדעתנו, לא עלה בדעתנו, כמה הדבר הזה יעורר את אצל אומות העולם התרגשות, פשוט התרגשות. סיפר לי איזה חבר שכל כל ראשי המשק הסיני שהוא בקשר כלכלי איתם, אמרו לו, אתה לא מבין איזה התרגשות יש עכשיו בשנחאי ובג'ין ובוואן, בכל המקומות האלה. היהודים מתפללים במקום המקדש כדי שלא תהיה מגפה בסין. הם כל כך התרגשו, שלחו אפילו בקשות שמי שיכול שיבוא להתפלל. ואנחנו חשבנו בליבנו, בטעות, חשבנו, הם סינים, זה כבר יותר מ-80 שנה שיש שם שלטון קומוניסטי שאומר שאין אלוהים, חס שלום ושלא להאמין, ומה זה תפילה ומה זה כלום, כך חינכו אותם. וכבר התייבש הלב שלהם לגמרי. ובכלל, אנחנו, יש כאלה שאוהבים אפילו לקטרג עליהם חלילה. אז ממש לא. ממש לא. זה כל כך נגע בליבם. מאז שדיברנו על זה, אני רק אספר לכם, אני הייתי מוצף בעשרות טלפונים. וגם אלה שיש להם קשרים עם סין, וגם קשרים עם מקומות אחרים בעולם. העולם מחכה לתפילה שלכם. אולי אתם לא יודעים כמה אתם חשובים. אולי אתם לא יודעים כמה הדיבור של אברהם חל בכם. והתברכו בזרעך כל גויי הארץ, כל יהודי צריך לדעת את זה. אתה בן של מלך שברכתך ברכה, ותפילתך תפילה, והדיבור שלך עושה רושם, והעולם מחכה שתפתח את הפה ותתפלל. כי ביתי בתפילה יקרא לכל העמים, התפילה שאתה מתפלל שם היא משפיעה ברכה לכל העולם. אז אם הגמרא אומרת, אם היו יהודים אומות העולם היו מתאמצים, היום הם מתחילים להבין את הערך הגדול של המקום הזה. יש לו ערך עצום. כדי להבין את הערך שלו, יש תפילה, תפילה של שלמה המלך, ששלמה המלך מתפלל בחנוכת המקדש, אז כתוב שמה, כל תפילה, כל תחינה אשר תהיה לכל אדם, לכל עמך ישראל, אשר ידעון איש נגע לבבו, ופרס כפיו אל הבית הזה, ואתה תשמע השמיים, מכון שבטך וסלחת, ועשית, ונתת לי איש ככל דרכיו, אשר תדע את לבבו, כי אתה ידעת לבדך את לבב כל בני האדם. אומר שלמה המלך, ריבונו של עולם, מישהו מתפלל עליך, אתה תשמע השמיים וסלחת ועשית לאיש ככל דרכיו. מה פירוש ככל דרכיו? אם הוא באמת מתפלל, ובאמת תיקן את מעשיו, ואתה ידעת את לבדך את לבב בני האדם, אז תן לו, אם לא, לא. כי יש כאלה שהאושר גורם להם לדכא אנשים אחרים. לעומת זאת, כתוב בהמשך, וגם על הנוכרי אשר לו מעמך ישראל הוא בא מארץ רחוקה למען שמך. למה? כי ישמעון את שמך הגדול ואת ידך החזקה ואת זרועך הנטויה, ובא והתפלל על הבית הזה. ואתה, אומר שלמה המלך, ואתה תשמע השמיים מכון שבטך ועשית ככל אשר יקרא אליך הנוכרי. למען ידעון כל עמי הארץ את שמך, ליראה אותך כעמך ישראל, ולדעת כי שמך נקרא לבית הזה אשר בניתי. בניתי. כך אומר שלמה המלך. אז חכמנו במדרש, וכך הרש"י מביא, הוא אומר, מה זה הדבר הזה? בישראל הוא אומר, תן לבן אדם רק אם מגיע לו.
נתת לאיש ככל דרכיו. ואילו אצל גוי אתה אומר, ככל אשר יקרא עליך אנוכי, מה שהוא מבקש, תן לו. בן מגיע לו, בן לא מגיע לו. למה האפליה הזאת? למה אתה נותן לגוי יותר מאשר ליהודי? אז הוא אומר, לפי שישראל מכיר בקדוש ברוך הוא, ויודע שהיכולת בידו, ואם אין תפילתו נשמעת, תולה הדבר בעצמו או בחטאו. אבל גוי שמגיע, התפלל, אם התפילה חלילה לא נשמעת, אומר, בית ששמו הולך לסוף העולם, נתייגעתי לכמה דרכים, ובאתי והתפללתי בו, ולא מצאתי בו ממש, כשם שאין ממש בעבודת כוכבים, כך אין ממש הבית הזה חשו שלו. לכן אומר שלמה המלך ריבונו של עולם, כשגוי מגיע לבית המקדש להתפלל, מה שהוא מבקש, תן לו. מה שהוא מבקש, תן לו. שחלילה לא יהיה חילול השם בעולם. שיהיה רק קידוש השם. כן? אבל ישראל, אם אתה רואה שהוא משחית בממונו של חברו, אל תיתן לו. כך כתוב. למה זה? כי כל זה בא לומר, דע לך, הבית הזה הוא באמת בית שצריך להיות לכל העולם, שפע לכל העולם. אבן השתייה, אבן שכל הבריאה כולה מושתתת עליה. כך כתוב, שכל הנביאים היו במידת הרחמים על ישראל ועל אומות העולם. יש לזה כמה דוגמאות. המדרש מביא, מדרש רבה במדבר, כמה דוגמאות. ואני חיפשתי, ראיתי שיש לזה הרבה דוגמאות, אני אומר לכם אותם עכשיו, כל אחד יותר מופלאה מהשנייה. הדוגמה שירמיהו, המדרש מביא מירמיהו, כתוב שירמיהו אומר על מואב, על חורבן מואב, כשנבוכדנצר עולה, אז הוא מחריב עמים רבים. הוא לא רק מחריב את עם ישראל, מחריב עמים רבים, מחריב את מצרים. בדרך הוא מחריב גם את מואב. ואומר על זה ירמיהו, על כן על מואב הילל, ולמואב כולו הזעק, אל אנשי קיר חרס יהגה, מבכי יעזר אבכה לך. אומרת, ירמיהו מיילל, בוכה, הוא אומר, על כן ליבי למואב כחלילים יהמה, וליבי אל אנשי קיר חרס כחלילים יהמה, על כן יתרת עשה עבדו. מה זה יתרת עשה עבדו? אז יש גם דבר דומה אצל ישעיהו. גם ישעיהו, הוא מתפלל על, על מואב דווקא, והביטוי שלו, הוא אומר ביטוי אחר. על כן מאי למואב ככינור יהמו. ירמיהו אומר כחלילים, הוא כמו כינור. ליבי למואב יזעק, על כן אבכה בבכי יעזר, גפן סבמה ארוויח דמעתי, חשבון ואלעלה, הוא בוכה בדמעות. ישעיהו בוכה בדמעות. על מה? על מואב. ירמיהו וישעיהו בוכים על החורבן של מואב. ויומן. אומר רש"י, מה זה על כן יתרה עשה? שזה אומר גם, שוב, את הביטוי הזה מופיע גם אצל ישעיהו וגם אצל ירמיהו, שהיו כפויה טובה, מואב. שהרי בכמה מקומות עומד אברהם ללוט, בצאתו מחרן, הוא לוקח אותו איתו, בלכתו למצרים, הוא יורד איתו, כתוב, וגם ללוט הולך את אברהם, היצון, הוא בקר, הוא מרוויח, הוא הולך עם אברהם, אברהם מרוויח, גם הוא מרוויח, הוא נהיה עשיר עכשיו, כן? ובזכותו לוט משולח מתוך ההפכה, כן? הוא מתפלל עליו, שולח, המלאכים באים ולוקחים את לוט, כן? ואחר כך, כשבא המרפל וחבריו, אז אברהם הולך עם ילידי בדו, והם רודפים אחרי ארבעת המלאכים, מסכן את החיים שלו אברהם.
והולך ומשחרר את לוט מן השבי. והם, במקום שאנשי מואב, הבנים של לוט, במקום שהם יהיו אוהבים לישראל, הם היו מונים אותם, מצערים את עם ישראל. שכשהגלה סנחריב לראובני ולגדי, והיו ישראל בוכים ומתעוננים, היו המואבים אומרים להם, על מה אתם מתעוננים? ולא לבית אביכם אתם הולכים. אברהם אביכם לא בא מעבר הנהר? גם אתם. וזהו שנאמר, שמעתי חרפת מואב וגידופי בני עמון. ומלבד זה, שסייע את סנחריב 3 שנים שצר על שומרון, שנאמר בשלוש שנים כשני שכיר ונקלע כל כבוד מואב. זאת אומרת, מואב, שוב, הם לא למדבר צדיקים. הם לא צדיקים מורים. הם, כשעם ישראל היה במשבר, במקום להשיב טובה, הם צחקו עלינו. לא רק שצחקו עלינו, בגלות הראובני והגדי, שזה הגלות הראשונה, אלא גם בגלות השנייה, בגלות שהייתה לעשרת השבטים, הם עזרו לסנחריב לצור על, על, על השומרון. הרי השומרון צר, ואף על פי כן, גם ירמיהו וגם ישעיהו בוכים על הכאב הזה. בוכים, אבל מצד שני, אומר ירמיהו, שמענו גאון מואב, גאה מאוד, גובהו וגאונו וגאוותו ורם ליבו, ארור מונע חרבו, ארור עושה מלאכת השם רמייה, וארור מונע חרבו מדם. זאת אומרת, למרות שכואב לי עליהם, הקדוש ברוך הוא שלח את נבוכדנצר לנקום בהם על המעשים הרעים שהם עושים. אז לא בגלל שאני מרחם עליהם, לא, נבוכדנצר לא יעשה את המלאכה שלו. אותו דבר הוא אומר על הפלישתים. כשהוא מתנבא על חורבן הפלישתים, אומר, אוי חרב להשם, עד אנה לא תשקטי, אספיל תערך, הרגעי ודומי. כמה שפיכות דמים, שופך נבוכדנצר. אבל אחר כך הוא אומר, איך תשקוט? והשם ציווה לה את אשקלון ואת חוף הים ואת שם יעדה. איך היא תשתוק? אומר, אני כואב הלב שלי שנבוכדנצר מכה את פלישתים. אבל איך היא תשתוק? והשם ציווה לה. איך אפשר להחזיר אותה על טהרה, להחזיר אותה על נדנה? זאת אומרת, יש פה משהו משולב כזה. אבל הלב שלהם הוא מרחם. הלב שלהם לא מתאכזר. התורה ציוותה לנו, לא לאמץ את לבבנו, לא יהיה לנו לב אבן, שיהיה לנו לב בשר. לא שבגלל זה הלב מתבלבל. יש כאלה שיש להם לב רחמן, ומרוב לב רחמן מרחמים גם על אויבים. אלה שהם נלחמים בנו. ומרוב רחמים הם שותקים להם. זה לא. וירס, איך, כמו שהתורה אומרת, וירס זרחה את שער אויבה, והתברכו בזרחה כל גוי הארץ. מי שאויב, יירס זרחה את שער אויבה. מי שלא, התברכו בזרחה כל גוי הארץ. אותו דבר יש, אפילו על בבל עצמה. אומר ישעיהו, זה מילים שקשה לקלוט אותם, אבל זה כתובים, כל אחד יכול לראות אותם. פרק א', על כן מלאו מותני חלחלה, צירים אחזוני כצירי ילדה, נעוותי משמוע, נבהלתי מראות, טעה ליבי, לבבי פלצות, פלצות ביתתני, את נשף חשקי שם לי לחרדה. אומר רש"י, הנביא הוא רחמני ומתענח על פורענות האומות. כך אמור רחמנו במדרש. אותו דבר יש גם אצל יחזקאל. שלושת הנביאים המרכזיים שיש בנביאים, נביאים ראשונים, ירמיהו, ישעיהו ויחזקאל, הוא אומר, אמר לו הקדוש ברוך הוא, ואתה בן אדם שא על צור קינה. ושוב, צור, צור זה, הגמרא אומרת, על מה נאמר המלאך הרבה? המלאך הרבה, כשאם יגידו לך אדם, צור וירושלים, שניהם קיימות, אל תאמין. שניהם חרבות, אל תאמין. כשזה קם, זה נופל, זה קם, זה נופל. אז כתוב, למה נחרבה צור? בן אדם, יען, אמרה צור על ירושלים, אך, או,
טוב שנחרבה ירושלים. נשברה דלתות עמים. ירושלים שהיא דלתות עמים, זאת אומרת כל הגויים נאספים לירושלים, נשברה. נשא בה אליי. עכשיו כל הכבוד של ירושלים יבוא אליי לצור. יושבי צור שמחים שנחרבת ירושלים. עכשיו כל הכבוד של ירושלים יבוא אליהם. המלאה, החרבה, אני אמלא מהחורבן של ירושלים. נו, עם אלה כאלה נבלות שיסרפו. אבל הפסוק לא אומר ככה. הפסוק אומר, בן אדם שא על צור קינה. ככה הפסוק אומר. כן? אגם שהדין שנעשה בהם הוא דין אמת, שהם שמחים בחורבנה של ירושלים. אומר הקדוש ברוך הוא, לא שבגלל זה שאתה מקונן עליהם, אתה אומר, אוקיי, אז אני אבטר. לא, אם אדם מגיע לו את העונש שלו, יקבל את העונש שלו. ואם אפשר, אז בשמה מועילה הקינה. הקינה באה לומר לנו שהמטרה היא, לא שם ימותו. החפוץ אכפוץ במות המת, אומר הקדוש ברוך הוא. כי אם בשובו מדרכה וחיה. אני לא רוצה שהוא ימות. אני רוצה שהם יחזרו בתשובה. אין לי את המטרה שהם, אני רוצה שהם יחזרו. לכן הקדוש ברוך הוא שולח את יונה לנינווה ואומר להם, תחזרו בתשובה. אותו דבר כתוב, בן אדם סכינה אל פרעה מלך מצרים. שכשנבוכדנצר הולך להחריב את מצרים, יש שם תיאור ארוך. שוב, לא למדבב צדיקים. הוא אומר לו, סכינה אל פרעה מלך מצרים. כי באמת, המציאות שלו היא מציאות קשה. תגידו, טוב, זה נביאים, מה זה קשור אליי? אז באמת, יש לזה קשר גם אלינו, הלכה למעשה. יש שאלה, מופיעה בפוסקים, אצלנו זה לא נהוג, אבל זה, המעריל מביא את זה, על שביעי של פסח. אנחנו בפסח אומרים, בכל פסח אומרים, חג חירותנו, נכון? ובסוכות אנחנו אומרים, זמן שמחתנו. פה זמן חירותנו, פה זמן שמחתנו, נכון? אז הוא אומר, יש כאלה שרגילים לומר, בשביעי של פסח, זמן שמחתנו. למה? משום השמחה על תביעת המצרים. וכתב על זה בשירי הכנסת הגדולה, וקשה. איך אפשר לומר דבר כזה? דמכן, הלל, למה לא אמרינן? למה אנחנו לא אומרים הלל בשביעי של פסח? אז אומר את זה בית יוסף, הסיבה, כתוב בשם מדרש ארנינו, שהטעם שלא גומרים את הלל בכל ימי פסח, לפי שטבעו המצרים, וכתיב בנפול אויבך אל תשמח. כך כתוב בבית יוסף מביא את זה בסימן תפצדי. אז אומר לא אומרים הלל, כי כתוב בנפול אויבך אל תשמח. אז הוא אומר על זה, הוא באמת לא קשה מידי. אנחנו לא אומרים הלל, אנחנו אומרים על שירת הים, נכון? מה ההבדל? למה הלל אתה לא אומר, ולמה שירת הים אתה כן אומר? ושירת הים אתה אומר כל יום. מה ההבדל? אז הוא אומר, דווקא הלל לא אומרים, כי כאילו אתה אומר, הלל אומרים לפני הקדוש ברוך הוא, כאילו יש שמחה לפניו. אז לא אומרים, משום מעשי הדי טובעים בים, ואתה אומרים שירה. אבל, אומרים מזמן שמחתנו, שיש בעיבוד רשעים רינה. כן? מאיפה הוא לוקח את זה, את המקור? מהגמרא. נקרא לכם את הגמרא. הגמרא אומרת, שכש... עדים באים להעיד לפני בית דין, אז בא באדם להעיד, אומר, פלוני עשה דבר חמור כזה וכזה, ועונשו מיטה. אומר העד, מה אני אעיד, מה אני אראה, החטא יהיה תלוי בי, יענישו אותו, יארגו אותו, סקילה, שריפה, הרג... לא רוצה, בשביל מה לי? בשם התאומו, מה לנו לחוב בדמו של זה? אומרים לעדים, והלא כבר נאמר באבות רשעים רינה. כך אומרת המשנה בסנהדרין. מסבירה הגמרא, שכשמת אחאב כתוב, ויעבור הרינה במחנה. אמר רבי אחא בר חנינא, דכתיב באבוד רשעים רינה. באבוד אחאב ונאמרי, רינה.
מקשה הגמרא, ומחדי קוד שבריחו, במפלתם של רשעים, שאתה אומר בעבוד רשעים רינה, והכתיב, בצאת לפני החלוץ, כשהיו יוצאים למלחמה, ואומרים, הודו להשם כי לעולם חסדו. מה חסר פה? כי טוב. אומרים, הודו להשם כי לעולם חסדו. ואמר רבי יונתן מפני מלון נאמר בהודעה זו כי טוב. למה אומרים, הודו להשם כי עולם חסדו ולא כתוב כי טוב? לפי שאין הקדוש ברוך הוא שמח במפלתם של רשעים. הוא לא שמח שנפלים רשעים. כן? אף על פי כן, יש מצווה להילחם. כן? דאמר רבי שמואל בר נחמן, אמר רבי יונתן, מה ידכתיב ולא קרב זה על זה כל הלילה? באותה שעה, ביקשו מלאכי השרת לומר שירה לפני הקדוש ברוך הוא. אמר להם הקדוש ברוך הוא, מעשה עדיי טובים בים, אתה אומרים שירה לפניי? אז מקשה הגמרא, איך אתה אומר בעבוד רשעים ברינה? אם אין שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, והוא לא רוצה לשמוע שירה ממלאכי השרת באותה שעה, אומרת הגמרא, אמר רבי יוסי בר חנינה, זה תלוי, יש הבדל. הוא אינו סס, הקדוש ברוך הוא לא סס, אבל אחרים מסיס. זאת אומרת, אנחנו בני אדם כן שמחים. הוא לא שמח. אבל אנחנו בני אדם כן שמחים, כי אם אנחנו לא נשמח, אבוי מה שיקרה. תחשבו, תארו לעצמכם, בני ישראל עוברים את הים, המצרים טובעים, כן? והים פולט את המצרים, ובני ישראל, במקום לשיר שירת הים, בוכים. אוי, מסכנים המצרים, אוי, נורא, מה קרה להם, אוי, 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 אוי. מה היה קורה? הרי בני ישראל, משך 40 שנה, יש להם כל הזמן בראש, אולי לחזור למצרים. הלב שלהם עדיין עוד קצת שם. אפילו בשנת ה-40, הם עוד חושבים, אחרי שמת אהרון, הם עוד חושבים עוד לחזור למצרים. הם אפילו חוזרים כמה מסעות, עד שהם מתאפסים וחוזרים חזרה לארץ ישראל. יש צורך קריטי, לבדל אותם מהמצרים. זה לא, אתה לא הם. אתה לא הם. אתה פה, הם שם. אתה פה והם שם. חייבים לבדל, אל תתבלבל. אתה והם זה לא אותו דבר. ולכן עומד משה רבנו ומעורר את עם ישראל ואומר, תגידו עכשיו שירה. הוא לא סס הקדוש ברוך הוא. הוא לא סס, הוא לא ברא בריאות כדי שיתבעו בים. אבל אחרים מסיס. אחרים כן צריכים לשמוח. כי הוא לא התבלבל. אבל אנחנו כן עלולים להתבלבל. ולכן מה אומר הקדוש ברוך הוא? אתם לא. לכן אומר החוק יעקב, הוא אומר, אנחנו הלל לא אומרים כי זה לפניו, אבל שירה אומרים כן כי זה לפנינו. לפניו לא אומרים הלל, אבל אנחנו כן. ולכן הוא אומר, אלה שנוהגים לומר בשביל של פסח זמן שמחתנו, יכולים להמשיך ולומר זמן שמחתנו. הוא אומר, אנחנו לא נוהגים, אנחנו אומרים זמן חירותנו. אבל הם אומרים, ראיה הדבר הזה, מדוד המלך. כתוב על דוד המלך, כך מביא את זה המהרש"א, גמרא במסכת ברכות. אמר רב יהודה בריי דרבי שמעון בן פזי, 103 פרשיות אמר דוד, ולא אמר הללויה, עד שראה במפלתם של רשעים, שנאמר, איתמו חטאים מן הארץ ורשעים עוד אינם, הללויה. זאת אומרת, דוד המלך רואה מפלתם של רשעים ואומר הללויה. אז זה טוב או לא טוב? בטח שזה טוב. לדוד המלך זה טוב. לעם ישראל באותם ימים זה הכרחי. אחרת הם התבלבלו. הם התבלבלו במדינת כל אזרחיה, כולם אותו דבר, אין הבדל, כולם בסדר. כולם נבראו בצלם אלוקים? ברור שכולם נבראו בצלם אלוקים. אבל אל תתבלבל. אל תבלבל. אז הקדוש ברוך הוא יכול להבחין
וזה בסדר. אבל אם עם ישראל לא יגיד שירה, אם דוד לא יגיד שירה, עם ישראל לא יתבלבל. לכן התורה באה ומבדלת ואומרת, אתה תגיד, הוא לא סס, אבל אחרים מסיס, כך מחלק החוק יעקב. יש תירוץ של אחידה. אחידה אומר, פירוש אומר ככה, יש שני שלבים. יש שלב שבו הקדוש ברוך הוא כועס על אומות העולם. ויש שלב של אחר כך. דווקא בשעת ריתחא דקוד שהקדוש ברוך הוא עושה דין ברשעים, אז לא אומרים שירה. כי זה שעת דין, כן? אבל לאחר שיעבור הזעם, כן אומרים שירה. ולכן כתוב, זה שאמר דוד, ורשעים עוד אינם, זאת אומרת כבר נגמרה שעת הדין, אז ברכי נפשי את השם הללויה. זאת אומרת, כשרשעים כבר עברו, זה מה שהוא אומר, זה שני דברים שונים. כן? בשעה שהיו תובעים, אין לומר שירה, עדיין לא נתגלה הנס. אבל אחרי שכבר תבעו, לא, לכן כתוב, מעשה עדיין תובעים, תובעים זה לשון הווה. בזמן שהם תובעים בים, אתה לא יכול לומר שירה. כן? די כשעתה הם תובעים, ובשעה זו אין לומר שירה. אבל אחר כך, כבר עבר שעת הדין, באותה שעה ישראל כבר יכולים לומר שירה. וכן המלאכים, בו בפרק, באחד השער ים, אותו דבר. יש, זה תירוץ אחד. יש תירוץ שכותב על שפת אמת. שפת אמת מביא... חילוק, ואומר שיש הבדל בין רשעים שמלאה שעתם לרשעים שלא מלאה שעתם. כשמלאה שעתם, על זה נאמר בעבוד רשעים רינה. אבל כשלא מלאה שעתם, על זה נאמר אחפוץ מות המת. ונקרא לכם את הלשון. יש פסוק שכתוב על בית המקדש, ואם לא תשמעו במסתרים תבכה נפשי מפני גאווה. הגמרא אומרת מפני גאוותם של ישראל שניטלה מהם וניתנה לאומות העולם. כן? אז אומר הזוהר, בזימנה דתחרב במקדשה, הקדוש ברוך הוא בוכה. אבל בזימנה אחרא, לתחד וכמקוד שבריחו, כזימנה דתאבידו חייבי אלמה. אין שמחה לפני הקדוש ברוך הוא כמו שנאבדים אלה שרשעים. דכתיב בעבוד רשעים רינה, וכן בכל דרה ודרה. כשהקדוש ברוך הוא עושה דין בחייבי אלמה, חד ובטוש בחטא כמקוד שבריחו, יש באותה שעה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא. אבל על מה נאמר מעשה עדיי טובעים בים ואתם אומרים שירה? הוא אומר, זה נאמר על אנשים שעדיין לא נמלאה שעתם. ולמה הם נאנשים? מכיוון שהם עושים נזק, וכשהם עושים נזק, אי אפשר להשאיר אותם בעולם. זאת אומרת, מצד אחד, הם עוד יכולים לחזור בתשובה. אז חבל. החפוץ החפוץ ימות המת, כי אם בשובו מדרכו וחיה. אבל יש רשעים שכל כך הם נאחזים בראש שלהם, שכבר מלאה שעתם לגמרי, ואין שום סיכוי שהם יחזרו בתשובה, על זה נאמר בעבוד רשעים רינה, גם כלפי שמיה. כן? זה הדיבור של הזוהר. אני אומר את הדברים האלה, זה שדיברנו עכשיו, דיברנו על אומות חייבות. למה אני אומר על אומות חייבות? מכיוון ש... אומות, גם אומות חייבות, כמו אלה שהזכרנו לכל הרשימה הארוכה, עליהם נאמר כל המרחם על הבריאות מרחמים עליו מן השמיים, שוב בחוכמה. אבל אומה שלא חייבת, אומה שעשתה טוב לעם ישראל, בזמן השואה, כשהיהודים ניסו לברוח מאירופה, אז שום מדינה לא הסכימה לקלוט אותם, הבריטים. האנגלים החשובים, שיש להם הרבה זכויות, ויש להם גם הרבה חובות.
אוניות שיצאו מאירופה לברוח מתאי הגזים, לא נתנו להם להיכנס לארץ. חלקם חזרו חזרה, והאנשים שהיו עליהם נשרפו במשרפות. ארצות הברית, הגיעו אוניות של יהודים מאירופה עד ארצות הברית, לא נתנו להם להיכנס. אבל סין נתנה ליהודים להיכנס. לא רק ישיבת מיר שהייתה בשנחאי, יש גם ישיבת תומכי תמימים של חבאז' הייתה שמה, ולא רק הם, היו עשרות אלפי יהודים, עשרות אלפי יהודים שסין פתחה את שעריה בשביל לאפשר להם להיכנס. אז יכול להיות שיש דברים שאנחנו לא מוצא חן בעינינו בהתנהלות של סין, אבל צריך לדעת, הם עשו טובה לעם ישראל. הם עשו טובה לעם ישראל, ואם נאמר על המצרים, לא תתאב מצרי, כי גר היית בארצו, למרות כל מה שעשו לנו, למרות, לא תתאב אדומי, כי האחיך הוא, למרות כל מה שעשו לנו. התורה אומרת, אל תתאב אותם. אלה שעשו איתנו רק טובה, לא עשו איתנו שום רעה. איך אנחנו יכולים לבוא ולומר, הם רחוקים, לא מעניין אותנו? הרי זה בדיוק נאמר, מעשה ידי, טובעים בים, מעשה ידי מתים, יש שם עשרות מיליונים של אנשים שנמצאים בחרדה ובפחד. יש שם עשרות מיליון של אנשים שנמצאים בהסגר, פשוט בהסגר. לא מדבר על אלה שחולים, שזה כבר מדובר שם בלמעלה מ-70 אלף חולים. 70 אלף חולים וכבר למעלה מ-1,000 אנשים שעברו מן העולם. זה פחד גדול. מצב כזה שקורה, אנחנו נגיד, טוב, זה רחוק, זה לא מעניין אותנו. אם אנחנו רוצים באמת בית מקדש, ואם אנחנו רוצים באמת שבית המקדש יעשה את תפקידו להביא ברכה לעולם, אנחנו צריכים כבר עכשיו, כבר היום להפעיל את הכוח הרוחני שיש בעם ישראל. הכוח שנאמר לאברהם, שנאמר ליצחק, שנאמר ליעקב, שראינו אותו פועל, שהוא משפיע על אומות חייבות, כל שכן וכל שכן, על אומות שיש להם זכויות כלפי עם ישראל, שהן לא חייבות, שלא נגדנו. להפך, הם מעריכים את עם ישראל, מכבדים את עם ישראל, רוצים בהצלחת עם ישראל. אני אומר את הדברים האלה מכיוון שאצל הרבה מאוד אנשים יש איזה שריר תפוס. אומרים, הסינים מוכלים עבר מן החי. על פי הלכה כתוב, יש איסור הונאה. מה זה איסור הונאה? איסור הונאה זה כשאדם אומר לחברו, חטפת מכה, זכור נמי ונקי עבד. אומר שולחן ערוך, מי שאומר ככה לחברו, הוא עובר על איסור תורה שלא תונו איש את אמיתו. אתה מצייר אותו. מה אתה אומר, לא הוא חולה? אתה חולה, אתה יודע למה אתה חולה? כי לא קמת לתפילה בזמן. אתה יודע רק למה אתה חולה? כי עשית כך. אתה שם לו מלך על הפצעים. מישהו מבקש לך לשים לו מלך על הפצעים? הוא חולה, תביא לו אוכל. הוא חולה, תתפלל עליו. הוא חולה, תעזור לו. תגיד לו מילים טובות. תשמח את לבבו, תבקר אותו. אתה בא עטיף לו מוסר עכשיו? ההלכה אומרת שמי שמטיף מוסר לאדם שנמצא במצוקה, עובר על איסור תורה. עובר על איסור תורה. לא תונו איש אדם איתו. תפקידנו עכשיו לא לבוא לומר, מגיע להם. זה פשוט איסור דאורייתא. תפקידנו עכשיו לבוא לומר, אנחנו מרחמים עליהם, אנחנו רוצים לעזור להם, אנחנו מפעילים את הכוח שיש בנו ירושה מאבותינו, את כוח התפילה, את כוח הברכה. ותחשבו איזה קידוש השם עצום יש כבר ויהיה עוד יותר, כשעם ישראל, כולנו יחד, כאיש אחד, בלב אחד, נתחזק בתפילה ונאמר, ריבונו של עולם תרחם עליהם. לא שומע. ריבונו של עולם תרחם עליהם. תסיר את המגפה מכולם, תשלח חיים לכולם,
תשלח ברכה לכולם, תשלח הצלחה לכולם, וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי, השיעור לעילוי נשמת גילה בת רחל, שלום בן יפה, לרפואת משה שלמה בן סולטנה, שושנה בת תמר. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויאדיר. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. חי ורעי, שיפקו משפחה. שהריינו. והתפלט שם, הוא משפח, חבר. לא ראינו אותך. שיפוק שיניים של הבנך. איפה שלו, ברוך הלאה. קשר לרב, שלח לו עוד שעה.